בוקר טוב, בוקר טוב. היום אנחנו מתמקדים בדייק בוס, דייק פיתיונות קצת, אני ושרה. אני אספר לכם סיפור קצר, באתי איזה 10 דקות לפניה, פתחתי את הבוס, בא לי קרפיון קילו, קילו 200, קילו 600, אולי 3-400, לא יודע כמה. משך לי לשיחים וברח. ידיעה מרעישה. אבל, כן, ידיעה מרעישה מאוד. מאוד. אבל זה אולי סימן לבאות, אולי סימן לבאות. הוא ברח הפעם, אבל אנחנו אלופים בלסגור חשבון. כן. שיהיה לנו בהצלחה. אמן. הנה שרה מתארגנת לה על הבוס, שמה את הפיתיון הסודי שלה, כן. שעשוי מ-3 נקודות. אני עם בוס פה במים, פה ברח לי הקרפיון, פה. חשבון פתוח. פה שמתי את המקל שלי, את הרולר עם הקפיץ, ככה שיהיה ברקע. שמתי פעמון, מקסימום ינגן. פילרמונית, לא שרה? תענוג. נמשיך הלאה. אני עברתי פה לאיזה פינה חשודה, פינה מאוד חשודה, ככה סבוכה, סבוכה. בואו נראה אם יש פה בית קפה. נמתין בסבלנות. אופה אופה אופה, הנה אכלי. אכלי, איך שזרקתי אכלי. המצוף פחות מדקה במים. בואו נראה. הייתה לי תזוזה יפה, קטנה אמנם, צריך תזוזה רצופה. בוא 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 בוא, איזה אכילה ראיתם? איזה אכילה? הנה. איזה מושתי! כן! לא מפלצת, לא מפלצת! אבל מושת חמוד! אני משחרר אותו, שרה! טוב, אני בא להציג לך אותו. הנה, שרה באה לראות אותך, ואז נשחרר אותך, מבטיח. הנה, הנה, המצוף מתיישר. יש! מושט! כן? הדדי! הדדי קטן. הביתה. טוב, יש אקשן, זה הכי חשוב. טוב, יצא לי מושט הדדי, קטן. משך יפה, חשבתי קרפיון כבר, היו לי אביטות כל הגוף מההתרגשות. יקצוצים בנפש, יקצוצים בנפש. מה? אני בא, אני בא! אני בא, שרה! שרה, אני רץ אלייך! מה? קרפיון? לדעתי זה סמנון ענק. יואו! תסתכל מה היה פה. יואו, אני רואה! וואו, לקח לי... יואו, שרה, רצתי, היו לי רעידות, שרה. אור ברווז. יש לי אור ברווז בלבלב. חזק, חזק, חזק. איי! טוב. אוי, איזה ניסרות. תקראי לי, שרה, אני שומע אותך טוב. הנה, הנה, אכילה יפה. כן! חבר'ה, לא הייתי מוכן לזה. הרשת, היא מצד שמאל שלך. בסדר? הרשת. הוא לא בומבה, שרה. לאט לאט, לאט לאט, אני שולט בו. תביא את הרשת. הנה הוא. מה זה? 6700. לא יכול להיזהר, שרה, את לא מבינה שהגורל שלי יחזר? מר גורלי? הנה קרפיון ראשון. כן, זה הנכד של מה שברח לי בבוקר, שאין הוכחה, אני לא יכול להוכיח לאף אחד שנתפס. יש אנשים שיטענו שאני משקר, ובצדק. בוקר טוב, שרה לה. תענוג. תענוג. טוב, נשים אותו בגפילטה. נכון, הכלוב שלך זה הגפילטה? איזה חמוד. כן, צ'וק צ'וק קטן. נעשה מבצע שחרור. כן, שחררמו, אומרים בארמית, שחררמו. שרה, אני קושר את זה לכיסא, זאת אומרת שאמא תופסת דג, או אם הוא משה חזק, יאללה, אליפות. איזה כיף.
איזה יופי. איזה יופי. הופ, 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 הופ. הופ, הופ. איך הם לוקחים יפה. איך הם לוקחים יפה. אולי הייתי צריך להרים מקודם כבר. הוא לקח הצידה יפה. הופה, עוד אחד. או, זה כבר יותר יפה. שרה. זה כבר מוש לבן. כן? אני משחרר אותו. אני משחרר אותך, חביבי. זכית. שרה לא תיקח אותך למחוות היום. שלום, גברת. מה? וואי, שלום, שלום. שלום, שלום. מה את חושבת שאת עושה? אני דג פה. אני דג פה, לא להפריע לי. יש פה לוטרה. היא באה אליי, נו. חשבתי שהיא תפחד. שלום לך. יש פה לוטרה. היא לא עונה לי. היא גם לא מפחדת. יש לי נגיעות ברולר ככה מדי פעם, זה קטנים. הנה, הנה, הנה. מכסחים, מכסחים את הפיתיון. לא זרקתי לשם, בהתחלה זרקתי לשם על השיח, עכשיו זרקתי פה קרוב. מתכונת להסתבכות. עוד יבוא עליו דג. אוה, אוה, אוה. אנחנו יודעים שהוא קטן שנינו, נכון שרה? אבל יש דג. טוב, נוציא אותו. איזה דג? זה מושט? זה מושט, כן. חושבת? זה מושט מהקטנים. סיקי! הנה מושט. אה? לא טעיתי. אבל הוא לא קטן. לזה התכוונתי, ליאור. יפה. 5,300 הביתה. טוב חברים, סיימנו פה את הבוקר, היינו פה בערך שעתיים, לא היה חזק, התחיל יפה ומבטיח, אבל נחלש מאוד. לא מתייאשים, ממשיכים הלאה. רק אני לא שוכח לשחרר את החבר, נשחרר אותו ונמשיך הלאה. חברים, הביתה. ברח לי אחד יותר גדול מזה היום, אבל לא בוכים על דג שברח. ביי ביי. ביי ביי. ממשיכים הלאה. טוב חברים, מהירדן נסענו לעוד נקודה בירדן. היה מאוד מאוד חלש, מאוד חלש, כמה מושטים ממש מזרים. משם אני ושרה נסענו לכנרת, ניסתה קצת לדוג בבוס, הוציאה גם מושטים קטנים של... מושטים הדדים, הדדים קטנים. משם אני המשכתי לכנרת, שרה נסעה הביתה, אמרתי אני אג'רג'ר קצת. גיהנום. כלום. דמויים, ציקדות, ג'יגים, מה שאתם רוצים זרקתי, כמעט קפצתי ראש להביא אותם. יש ימים כאלה, בואו נתנחם בעובדה, נפגשתי עם שרה, צחקנו, אכלנו ביחד, חברותה, הדייק זה בונוס. הסרטון הזה זה רק דוגמה חברים, רק דוגמה, שלא כל יום שלנו גם מוצלח. אנשים חושבים שאנחנו תופסים דגים כל יום, כל היום, זה לא נכון. זה לא נכון, אנחנו עובדים מאוד קשה, מאוד קשה עובדים להוציא דגים. אז היה לנו גם יום חלש, זה גם קורה. העיקר שנפגשנו ונהננו מהחברה אחד של השני. אז עד הסרטון הבא, אדיוס אמיגוס.